הלייב? כן, התחלנו את הלייב. אהלן חברים, אנחנו עכשיו בסדרות, באנו להרים קצת את המורל. קצת מוזיקה, קצת חלוקה דגלי ישראל. כן. אנחנו בלייב עכשיו. אהלן חברים. טוב חברים, כמו שאתם יודעים, כרגע יש מבצע צבאי, הדרום חוטף, גם הסירות. חשוב לנו לבוא, להרים את המורל, חלק דגלים. תודה, תודה רבה אחי. חשוב, חשוב להעלות את המורל בימים האלה, באנו לחזק את הציבור. טוב, אז באמת באמת חשוב להרים את המורל פה בדרום. אנשים נמצאים צמודים למקלטים רוב הזמן, העיר חטפה עשרות טילים בימים האחרונים, הבוקר יחסית היה יחסית שקט פה, נקווה שהשקט בסדרות יישמר ויתרחב גם לשאר הארץ. צריך להכניע את ארגוני הטרור, אבל עד שזה יקרה, ובזמן שהלוחמים העיקרים שלנו פועלים, נלחמים, שומרים עלינו, אנחנו פה להעלות את המורל של התושבים. כל הכבוד למתן ג'רפי ושי רוזנגרטן האלופים. ג'רפי נכנס פה עכשיו. חברים, שתפו את הלייב. ג'רפי, תביא קצת... בואו נמשיך להעלות את המורל. בואו נעשה קצת טוב על הלב של האנשים. גאים בדגל שלנו, גאים במדינה שלנו. תנועת אם תרצו. יאללה, גם את הכתבים העיקריים שלנו אנחנו מחזקים. אני רוצה להגיד שיהיו כאלה שיגידו עכשיו יכתבו, צריך להביא לכתבים או לא צריך להביא לכתבים, אנחנו אוהבים את כולם. חברים, את כל עם ישראל אנחנו אוהבים, כל מי שנמצא פה. כולם אחים שלנו ולכולם אנחנו רוצים להביא את הדגל. מה נשמע, כולכם קיבלתם זהו אחד מספיק? רגע. אנחנו תנועה ציונית, סטודנטיאלית, חברים, תנועת אם תרצו בסדרות, מחזקים את התושבים, מחזקים את כולם. אנחנו אוהבים אותם מאוד, ולמרות שהיצור נכנס, אנחנו בעזרת השם, נבוא לפחות, גם אם נבוא לעזרת השם, נתקבל להמחיקו, גם להמחיקו, עם הסיכויות.
וכל הכבוד לכוחות הביטחון, מחזקים את זה לכוחות הביטחון, אנחנו גם נבוא לחזק אותם בעזרת השם, אנחנו רק לא רוצים להפריע אליהם עכשיו בעזרת המבצעים. והנה ערוץ 14 היקרים. מה קורה? באנו קצת חלק בגלי ישראל. ברור, ערוץ 14. שירות החבר'ה פה מחייכים, לוקחים את הדגלים. תראו, בימים כתיקונם אני מניח שהיו פה יותר אנשים, שהיו פה יותר סועים, זה חבל, אבל אין מה לעשות. אבל בכל זאת עם ישראל חזק, אנחנו כן רואים פה את העם היקר שלנו, אנחנו רואים איך האנשים מתלהבים. תראו, זה לא שאנחנו מחלקים פה כסף, אנחנו מחלקים משהו ששווה הרבה יותר, אנחנו מחלקים את דגל ישראל. אנשים מתלהבים מהדבר הזה, הם אוהבים את זה, הם רוצים טיפה טיפה באמת לקבל תחושה של אהבה מכל מדינת ישראל, של גאווה לאומית, של כבוד, של ציונות. ודוב, אתה בתור תושב שדרות נראה לי יכול אפילו יותר לפרט בעניין הזה. אתה רוצה שאני אחוף את המצלמה גם שתדבר קצת? אוקיי, זה אפשרי, אז בואו... קח את הדגלים שלך בידיים. אתה תושב של שדרות, דוב, שנבין, דוב הוא רכז הדיגיטל של תנועת אם תרצו, למי שעוד לא מכיר את האישיות, את הפרסונה, והוא גם תושב שדרות, חוטף הרבה מתחים, אבל עומד בגבורה. נכון, אז רגע, נוריד את המשקפי שמש כדי שאני אוכל באמת לדבר ככה, מה שנקרא, עין אל עין, לב אל לב. אז בעצם המצב שאנחנו נמצאים פה בשדרות התחיל בעצם מרקדה ששוגרה לראשונה בשנת 2001. אנחנו מדברים כבר על מצב של 22 שנים שהעיר תחת רכבת. בשנים האחרונות אנחנו רואים שוב חזרה של סבב על סבב על סבב, וזה כאילו סיטואציה שהיא לא נפתרת. כאילו התחושה היא שהמדינה התרגלה למצב שיש עיר, ולא רק עיר, כן, עוטף עזה זה בכלל המון יישובים, גם אשקלון עוד מעט יגידו שזה גם עוטף עזה, כן, אנחנו מדברים כבר על מיליוני אזרחים שיוצאים תחת אש באופן תדיר ושגרתי, וזה כאילו קיבלנו את המצב הזה. זה מצב שאסור לנו להפוך אותו לטבעי, לנורמלי, לרגיל, זה לא קורה בשום מדינה. עכשיו, אני מקווה שהמבצע הזה הוא יוביל לשקט ארוך טווח. אני מקווה מאוד שזה יעזור לשפר שוב את תחושת הביטחון האישית של התושבים. מאוד חשוב להכריע את הטרור, מאוד חשוב לשקם את הביטחון של האנשים. מעבר לזה, אני חושב שהתושבים פה בעיר הזאת הם גיבורים, גם שיש דוגמה לחוסן, לאורך רוח. בסופו של דבר, אנחנו נמצאים פה כסוג של קו קדמי באיזשהו מובן, כי אנחנו קרובים יחסית לעזה, וכמובן שיש יישובים שממש צמודים לגדר. סוג של קו קדמי, אנחנו נמצאים פה, אנחנו בעצם גם בולמים את ההתקדמות של גורמים עוינים הלאה, פנימה אל ישראל. אז זה נכון בעצם לכל איזה שהם יישובי ספר כאלה באיזשהו מובן. תגביר את הקול שנשמע אותך עם המוזיקה. אז באנו, אז רגע, אז דיברנו על המצב, דיברנו על החשיבות של להיות פה. חשוב, המורל מאוד מאוד חשוב, כי נגיד הפעילות הזאת, בוא נתקדם תוך כדי שאנחנו עוזרת לחזק בעצם את התושבים, לחזק את האחיזה שלנו פה, לא להישבר, לשמור על סבלנות, להמשיך לתת תמיכה לכוחות ביטחון שפועלים במאמצים. ואתם חזקים, אתם חזקים, דוב, לא, זה לא, אתה תושב שדרות, ישראל עם של גיבורים. אבל אני אגיד לך משהו אחר, שוקי, מחלקים פה דגלים, אנחנו רואים שיש פה קבלה של דגלים באהבה, כן, גם תושבים, גם תקשורת שלפעמים מלחלקים את התקשורת, לא יפה, חברים, נרגע, גם התקשורת זה חלק מעם ישראל, אנחנו אוהבים את כולם. אבל חשוב לי להזכיר, דגל ישראל, פה אנחנו אוהבים את זה, יום שני, כן, זה משהו שמרגיז אותי, שאני יכול להגיד לך, יום שני. יום שני, מה קורה ביום שני, תגיד להם. יום שני קורה ביזיון דווקא, לא תאמינו, בתל אביב. ליד אוניברסיטת תל אביב, כיכר אנפין, מה שהולך לקרות בעצם הפגנה, הפגנה שמבקה את היוועדה של ישראל, כן, הפגנת נקבה. כן, הפגנת נקבה חרטה, אתה אומר. נכון. אז חברים, קודם כל אני אומר לכם, בואו תצטרפו לי אם תרצו, תל אביב, שעה 10:30, כיכר אנפין. 10:30 יום שני, אני רק אומר, כי אני לא יודע כמה שומעים טוב, 10:30 ביום שני בבוקר, להפגין מול סטודנטים ערביים חצופים שמציינים את יום הנכבה עם דגלי הטרור. נכון, בואו רק נתחיל מהשיתוף, לא נפגע להם, והם לא יפרו לנו. אני אומר, הולכת להיות הפגנה בזויה הזאת, יניפו שם דגלים, דגלי טרור של אש"ף, יהיו שם קריאות נגד ישראל, אני מאמין שגם לאור המבצע הזה יהיו קריאות נגד המדינה, נגד הצבא, נגד חיילים, דברים שלא זרים לנו, דברים שראינו בתל אביב בשנתיים האחרונות. חברים, מי שיכול,
אני יודע, לא כולם יכולים לבוא לעזור פה, לא כולם יכולים להגיע למילואים. חברים, תהיו בתל אביב, תנו גב למפגינים למען ישראל, תנו גב לאנשים שמניפים את דגלי ישראל. אי אפשר לשתוק על זה, אי אפשר לשתוק על זה. ג'רפי, בוא תיקח רגע. אז תיקח רגע, לא, אבל שנמשיך גם לחלק את הדגלים. כן. חברים, תמשיכו לשתף את הלייב, אנחנו ממשיכים לעשות את החלוקה. טוב, יאללה, ממשיכים חברים. חברים, על הדרך אני מאוד רוצה להדגיש את זה שהפעילות השגרתית של אם תרצו בכל הגזרות נמשכת עד כמה שניתן. כמובן פרויקטים חשובים כמו פנקת הלוחם, גם השבוע חילקנו ללוחמים, משתדלים להגיע לכל מקום שאפשרי לדאוג ללוחמים שלנו. גם פרויקט צלם את האוכר, צלם את הצלמים, בעצם כל האנשים שבאים להפגין לא רק נגד מדינת ישראל אלא נגד חיילי צה"ל, לוחמי צה"ל, לבוא לחשוף אותם. בסופו של דבר יש לנו מדינה אחת, צריכים לשמור עליה, להכיר ולהוקיר תודה. תמיד יכולים להיות לכם, אתם יודעים, ביקורות שמשהו טוב יותר, פחות, בסוף יש לנו מדינה אחת, חייבים לשמור עליה, חייבים להעריך אותה, חייבים לחבק אותה. הנה, גם במצב כזה שיש לנו פה מציאות קשה, 20 שנים של טרור רקטי, אז מה, כביכול, אז יש טרור רקטי, אז מה, אנחנו נוותר על המדינה? לא, מה פתאום, ההפך, דווקא בגלל זה עוד יותר לאחז, עוד יותר להישאר, עוד יותר לנטוע שורשים. זה חשוב, הדברים האלה, הדברים הקטנים, המעשים הקטנים, חלוקת דגלים, פינוקים ללוחמים, כל הדברים האלה. חשוב מאוד לציונות, לתחושת הלכידות החברתית, למורל. בסוף יש לנו רק מדינה אחת. לא משנה, כל השיווקים האלה שעושים לכם, אזרחויות זרות, שפויות חרטות, בסופו של דבר זה מקומות, הלאה, אנשים לא נאחזים בהם. לא נאחזים בהם. יש לנו רק מדינה אחת, חייבים לשמור עליה. שייקה, בואו כך עוד. מה אתה אומר? לא, תרים את הדק, זה אחרי. וואלה, איזה אנשים שמים פה בשביל. אמת אחי, אמת. באמת. Yeah. כל הכבוד להם, אנחנו... אני מתרגש איתך לשאני פה, וואלה זה... אני רואה פה את העיר שקצת חבר'ה חושבים, באמת... דרך אגב, אחי, אתה יודע, הרבה אנשים לא יודעים, אבל אתה אחד האנשים שיש להם את ה... בשבוע ממוצע את הקילומטראז' הכי גבוה בתנועה, נוסע מקצה לקצה. לגמרי, בבקשה נשמה. יש עוד אנשים בפנים? וואלה, אני יכול להיות בבקעת הירדן, ואני יכול להיות גם בשדרות, מה? אני יודע. בקעת הירדן, שדרות, ירושלים, הבן אדם נמצא בכל מקום, כל הזמן. אחד האנשים העסוקים. נכון. בהפגנות על הרפורמה. נכון. יאללה, אז מה, אז אנחנו נמשיך אולי לכיוון הסופר? מה אתם אומרים? יאללה, אני אחריכם. אני אחריכם והעוקבים איתנו. שים מוזיקה. דרך אגב, אנשים גם לא יודעים את זה לגבי שי, אבל גם שי, הוא לא זר לדרום. כן, אני קצת טיפה יותר צפוני פה, אני אשדודי במקור,
אבל בוודאי קיבלנו גם את כל מתחי הטילים שהיו מאז עופרת יצוקה, צוק איתן, וכל המבצעים שבאו אחרי זה, למרות שאני חייב לומר שלצערנו, כן, בכל הסביבים האחרונים הטילים גם מגיעים כבר עד תל אביב, אז כבר כל הארץ חזית. מה, דגל? דגל! הנה, בבקשה. איזה כיף, אני שמח, ואנחנו נמשיך לעשות את זה. נכון, תשמע, זאת זכות גדולה לבוא ולהרים מורל של אנשים, כן? ואני בתור תושב של המקום, כאילו זה מרגש אותי שאפשר לעשות משהו. ממש, זה, אתה יודע, הדבר הפשוט הזה. אנשים באים ומבקשים, עוצרים במיוחד את המונית כדי לבוא ולקבל דגל ישראל, זה לא... כן. זה עושה טוב לאנשים. וזה גם דבר, כאילו, עכשיו שהוא לא, אתה יודע, יותר מדי מסובך, אתה מבין? נכון? זה המעשים הפשוטים האלה, אנשים גם... בדיוק. כן, אנשים גם לא מבינים, אנשים חושבים שמערכה, כן, מערכה צבאית לצורך העניין, זה רק השדה קרב, לא, גם החוסן של העורף, הוא מאפשר לכוחות הביטחון לפעול. ככל שהעורף חזק יותר, מערכת הביטחון, כוחות הביטחון יכולים לפעול באופן נחוש יותר, מתמשך יותר. זה עניין של מורל, המטרה של ארגוני טרור זה לשבור אותנו. להם יש אינטרס לשבור לנו את הרוח. בגלל זה אתם גם רואים הרבה פעמים דיווחים בתקשורת, כן? הרי יש אינטרס, כל מיני דיווחים מסולפים שמוצאים ארגוני טרור דרך כלי תקשורת שאוהדים אותם, כן? כל מיני אלג'זירות למיניהם. אז חברים, לא להישבר, להרים את המורל. אתם בדרום, תעשו מעשה, קחו דגל, שימו מוזיקה, תנסו להרים את המורל. יש לכם חברים, קרובי משפחה בדרום, תעודדו אותם. חברים, חשוב מאוד לחזק את המורל. חלק מאוד קריטי במערכה. נצח את הטרור זה גם לא להיכנע לפחד. חברים, אתם שומעים את ג'רפי עם המורל הגבוה. אחלה ג'רפי. בינתיים אנחנו נגיד לכם שבאמת כל הדברים שאתם רואים שכאילו אנחנו מחלקים, חשוב להגיד שבאמת גם הדגלים שאתם רואים זה הכל רכש שהוא בא כתוצאה מהתרומות הנדיבות של כל מי שעוקב אחרינו, שאתם תורמים לנו, שאתם פותחים את הלב ואת הכיס שאתם מביאים, זה בסופו של דבר מה שמאפשר לנו לקנות גם בין היתר את החבילות של
של החלוקה ללוחמי צה"ל, וגם דגלי ישראל שאנחנו מחלקים פה, אז הדבר הזה מאוד מאוד חשוב. כן. מי מכם שרוצה ושיכול, אנחנו נשמח מאוד שיעזור לנו בתרומה. נכון. כן, אז בסיום הלייב אנחנו נוסיף קישורים לתרומה, מי שרוצה להמשיך לתרום לפעילות התנועה באופן כללי, מי שרוצה לתרום פינוקים ללוחמים, נוסיף קישורים בסיום השידור. בינתיים חברים, נשמח שתמשיכו לשתף. שי, יש דגל? יש דגל. יש דגל. יש דגל. יש דגל. יש דגל. רק את זה עם המקל, אנחנו עכשיו הולכים... חברים, זאת הזדמנות חשובה גם שוב להזכיר, יום שני כיכר אנטין מול אוניברסיטת תל אביב, תהיה שם הפגנת נגבה, הפגנה של עוכרי ישראל שמבכה את הקמת המדינה. עוכרי ישראל יבואו לשם עם דגלי טרור של אש"ף, אנחנו נבוא להפגין שם עם דגלי ישראל, עם רוח ציונית, עם גאווה במדינה. כולכם מוזמנים לבוא, להצטרף. דווקא עכשיו בימים כאלה שיש מבצע צבאי ושעוכרי ישראל מכפישים את המדינה, מעלילים עלילות שווא, משקרים, עוד יותר מתמיד חשוב לבוא, לעמוד בגאווה עם דגל ישראל. אז כל מי שיכול, יום שני, שעה 10:30, כיכר אנטין ליד אוניברסיטת תל אביב. כן, תכף יהיו כרזות חדשות. וגם יום ירושלים ביום חמישי. או, נכון, יום ירושלים, גם אנחנו... לא, הוא אמר להם הרגע על הנגבה. על הנגבה, סיפרנו להם. כן, נגבה חרטה, חשוב להזכיר שזה חרטה, זאת עלילת שווא, הם תקפו, הם גירשו, הם הפסידו. מעולה. אז יום ירושלים, חברים, גם יש לנו סיור מדהים, וגם תהיה צעדת הדגלים. כולם מוזמנים לבוא. אנחנו לוקחים עוד דגלי ישראל, מה שהבאנו. כן. יש לנו פה את מה ברכת תמיד. מה שיש לנו, אנחנו לוקחים הכל. נכון. צריך להשאיר את כל הדגלים. הלאה, אתה רוצה דגל ישראל, אדוני? אנחנו מחלקים, בוא תביא לי אחד, ג'רפי. שי היקר ממשיך לחלק דגלים כל הזמן. יש גם, נו, יש גם דגלים לרף. כן, אז למי שלא עוקב, מי שיצטרף רק עכשיו, אנחנו נמצאים כרגע בסדרות, אנחנו במהלך פעילות של חלוקת דגלים, העלאת המורל, באים להרים את הרוח, חלקים לתושבים, לאנשי תקשורת, לכל מי שנמצא פה. כולנו עם ישראל, כולנו אוהבים את המדינה, כולנו רוצים לשמור על המדינה. דגל מיוחד של הרפורמה. או. לא, זה כבר יצא ככה... זה כבר, אתה יודע, על הדרך. על הדרך. תראו איזה יופי. וואי, וואי, וואי. בוא, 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 בוא. תראה, תראה, תראה את הדגל הרפורמה. העם בחר רפורמה משפטית. חזק. חזק, אחי, חזק. מה? בארץ? אני בא מבתי העם מירושלים, לא באמת פה תושב זרות. הנה סודות נחשפים בשידור. זה הכי כיף שיש לנו את הדגל הזה פתאום ברכב, להוציא את זה ככה עכשיו בסדרות. למה אבל אנחנו צריכים רפורמה? או, בוא תסביר לנו. בג"ץ הוא הפסיק את החיסולים המיוחדים, ויש על זה פסקי דין, אנחנו דיברנו על זה כבר בעבר גם בתקשורת. נכון. זה רפורמה משפטית, עוד אחד כזה, בבקשה. אני מלפמיליה. מה קורה? מה, את הדגל הרפורמה? את הדגל? בבקשה, תבין, מה אתה רוצה, לרכב או דגל רגיל? לרכב, יאללה, תבין. מה זה עכשיו? יש פה גם רפורמה. רפורמה במערכת המשפט. אם אתה תומך. מה, אתה רוצה גם? יאללה, יאללה. הנה חברים, גם בסדרות העם בוחר רפורמה משפטית. זה גם נכון. תראו, האמת שאני חייב להגיד שזו לא הייתה הכוונה המקורית שלנו לבוא עכשיו לחלק דגלי הרפורמה, אבל בגלל שיש פה משפחה, הייתה פה שאמרה שהם רוצים, אז הבאנו להם גם את זה. ישראל. תשים מוזיקה. מה, זה מרגש, לא נגמר לי, אתה יודע, הייתי צריך להביא את הבידורים. יאללה, בסדר. פעם הבאה, אנחנו בעזרת השם. הנה, הוא רוצה. אתה רוצה דגל ישראל לרכב? מה, הרגל גם לרכב?
אתם רואים, אנשים במיוחד באים, עוצרים את הרכב, רוצים לבוא, רוצים לקחת. בואו ניכנס טיפה עוד לסופר, נביא כל מה ש... כן, יש לנו החבר'ה שחיכו לנו שם בבשריה, בחלביה. ווואלה, זה לא יפה להחזב אותם. מה, שי, הבאתי איזה 200 דגלים. נכון. מה? זה כמעט 200 דגלים, אחרי מה? זה הרבה? בעזרת השם, תכף תסתיים הלחימה. נחזור. לא, לא, אבל אני אומר, נחזור מתי שזה יקרה, אנחנו מקווים אפילו גם שימשך עוד כמה ימים ושיקום מכה קשה את הג'יהאד האסלאמי, גם את החמאס שיקחו שם את כולם מכה קשה. אבל מה שאני מתכוון לומר זה שבסוף בסוף אנחנו נחזור ונראה את שדרות, שופפת חיים, את כל המרכז המסחרי. האנשים בתוך הסופר מדטפים בדגלי ישראל שחילקנו עכשיו. זה מרגש, זה משמח לראות, חשוב למורל, חברים. ממש ממש מרגש. מה זה? אני לא יודע מה איתכם, אבל אני נגד המהפכה החוקתית של אהרון ברק. תראה, סלם, איזה יופי חברים. איזה יופי חברים. בואו נמשיך לחלק. כל הכבוד, כל הכבוד. אין על תושבי סדרות, אין עליכם תושבי סדרות. עם ישראל חי, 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 עם ישראל חי. איזה כיף חברים. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. עם ישראל, עם ישראל, אני לא קיבל דגל. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל, תהיו חזקים, חמוד. תודה רבה. אוהבים אתכם. סליחה. חברים, זה אי אפשר לביים את הדבר הזה, הנה תראה עוד אחד. אי אפשר לביים את זה שאתה בא ואתה מחלק דגלי ישראל ואנשים ישר עוד לא חוזרים הביתה ופותחים ישר את האריזות של הדגל ומתעטפים איתו בתוך הסופר. אין על הדגל שלנו, אין מה לעשות, אין על הדגל. ואין על תושבי סדרות, אוהבים אתכם. אוהבים אתכם. טוב, אז יאללה, אז אנחנו סיימנו את הכל. בוא'נה, כל הסופר עטופים פה בדגלי ישראל. מה אתה אומר? או דגל, למה לא? בשמחה רבה. תהיו בריאים, סופרים, אוהבים אתכם. מדהים, אנשים לא אפילו להגיע הביתה. דגל ישראל, יאללה, תהיו חזקים. דגל ישראל. מי לא קיבל פה דגל ישראל? מי שלא קיבל דגל ישראל, דגל אוטו. אה? זהו, כולם קיבלו? איזה אלופים. תשימו פה על הכיפות, שיהיה לכם תלוי. אז תביא לי גם אחד עם הדגל. חצי סופר, אנחנו כבר רואים פה מתעסקים בדגלי ישראל. אין דרך לתאר את זה, באמת. זה עם ישראל במלוא כיפות, זה מדהים. הולך, יהיו חזקים, תושבי שדרות, אוהבים אתכם, הוא קיבל, איך אתה לא? מה איתך, קיבלת דגל? לא, אבל... לא, מה, תשאר. מה איתך, קיבלת דגל? בבקשה, סופר שניים. תודה רבה. טוב, אנחנו...
אפשר לומר שהיה מבצע מאוד מוצלח. פירקנו פה את כל דגלי ישראל שג'רפי הביא, פעם הבאה אנחנו נביא יותר. בעזרת השם. כל הסופר פה, כחול לבן, האנשים, כמו שאמרתי, זה מרגש. במצלמה אני חושב שיהיה קשה לראות, אבל... מתעטף עם דגל ישראל, הקופה היא פה. כן, חצי מהאנשים בסופר שמתעטפים בדגלי ישראל, אנשים, תראו איזה יופי של אנשים, כמה אהבת ישראל יש להם. שהם לא מחכים אפילו להגיע הביתה כדי לפתוח את האריזה, למצוא איפה לתלות, לא, ישר הם לוקחים פה את האריזה של הדגל, שמים על הגב. תשמע, זה מדהים, כי צריך לזכור, חברים, יש פה מבצע צבאי. יש רקטות, יש עניינים, האנשים רוצים להרגיש את המדינה, רוצים להרגיש את התמיכה, רוצים להרגיש את המורל. בגלל זה אף אחד לא מתאפק, בגלל זה אנשים פותחים ומתעטפים, פשוט מאוד. במיוחד בתקופה כזו. במיוחד. במיוחד עכשיו, במסבב לחימה, החיים פה לא פשוטים, אתה יודע את זה יותר טוב ממני. וחשוב לנו לבוא ולהראות את הסולידריות הזאת, להראות האהבה של עם ישראל. אגב, שי, אתה יודע, אני סתם מזרוק. אנחנו מחלקים בגלי ישראל, אתם רוצים? אני תושב שדרות. הוא תושב שדרות, אני בת ימי, הוא ירושלמי, באנו לחלק ככה דגלי ישראל, לחזק את התושבים. וואלה, לא, אני מחפשת לראות קצת אנשים, נגיד היה פה אחד שבא לי, אמר לי שהוא בא לעשות פה קניות במיוחד. תיכנסי פה לסופר, תראה עכשיו שחצי מהאנשים מדגל ישראל מתעטפים, דגלים שהבאנו להם. כן? אז אני אגיד לכם מה, חברים, בגדול... תזכיר להם על מצד השנים. או, נכון, אז יום שני יש את הנגבה באוניברסיטת תל אביב, הפגנת נגבה, יניפו שם דגלי טרור, אנחנו נפגין מולם עם דגלי ישראל, גאווה ציונית. לא נקבל קריאות לאינתיפאדה, ולא נקבל קריאות לטרור, ולא נקבל קריאות של תמיכה בג'יהאד האיסלאמי וברצועת עזה. לצערנו הרב, בכל שנה אנחנו רואים את זה באוניברסיטת תל אביב. השנה במיוחד עם הסבב לחימה. אני גם אזכיר עוד משהו, סליחה, אני אזכיר עוד משהו, שי. כן. חשוב להזכיר, שנה שעברה, גם היה שם אחד המפגינים, תקף מישהו מאיתנו. תקף אותנו פיזית, סטודנט תקף פיזית, אנחנו מנהלים נגדו עד עכשיו תלונה במשטרה. השנה אנחנו הגענו במיוחד למשטרת ישראל, כפי שהתפרסם כבר בעיתון ישראל היום. הגשנו בקשה חודשיים מראש ממשטרת ישראל, שיעבירו לנו את כיכר אנטין, שיקצו אותה לנו, כדי שאנחנו נעשה הפגנת תמיכה במדינת ישראל, עם דגלי ישראל. המשטרה, לצערנו הרב, סירבו לבקשה שלנו ואישרו לעוכרי ישראל האלה ותומכי הטרור שהפגינו שהם דגלי אש"ף, לפחות בינתיים, אני לא יודע, אנחנו גם הגשנו בנושא הזה עתירה משפטית ונראה מה נצליח לעשות, אבל לא משנה מה יקרה. אם יעמדו שם אנשים, תומכי טרור עם דגלי אש"ף, אנחנו נהיה שם ביום שני, ב-10:30 בבוקר, כיכר אנטין, אוניברסיטת תל אביב, עם דגלי ישראל, מגפון עם כרזות, שלטים והכל, כדי לתמוך בצד הישראלי. נכון, וביום חמישי הבא נזכיר, יום ירושלים, סיור בירושלים, צעדת דגלים. סיור בירושלים, מתן פלג, מנכ"ל אם תרצו, לאחר מכן אנחנו נעשה סיור בשכונת שמעון הצדיק, לאחר מכן אנחנו נצטרף לצעדת הדגלים, בעזרת השם, שתתקיים כסדרה, ואנחנו לא נפחד, ואנחנו לא נחשוש, ויוצאים אוטובוסים, אתם יכולים לעקוב אחרינו ברשתות החברתיות כי פרסמנו, יוצאים אוטובוסים גם מתל אביב, גם מבאר שבע, גם מחיפה, לסיור שלנו של יום ירושלים, ולמרות כל המצב הזה שאנשים קצת חוששים לצאת מהבתים, אנחנו לא מפחדים, אנחנו נותנים גב לכוחות הביטחון ולצה"ל להמשיך ולשמור על הביטחון שלנו. בעזרת השם, גם אם זה ייקח שבוע, גם אם זה ייקח שבועיים, ואם זה ייקח חודש ויזמנו אותי למילואים, אני מגיע למילואים בעזרת השם, כדי לשמור על עם ישראל ועל המדינה שלנו. אז תצטרפו אלינו, תשתפו את הסרטון הזה, אנחנו בעזרת השם נגיע גם שבוע הבא, אולי לסדרות, אולי לעיר אחרת בעזרת השם, ואנחנו גם נגיע לפה כדי לחזק את הלוחמים שלנו ולחלק להם צ'ופרים. זהו, יום ענק ביום שני, יום ירושלים. ובאמצע פעילות שוטפת, חברים, להזכיר. גם אתם, כן, פעילות שוטפת, הם רואים לבוא לחזק את תושבי הדרום. תודה רבה שהייתם איתנו. שבת שלום. שבת שלום, שבעזרת השם שיהיה שקט, שצה"ל ימשיך לכסח את ארגוני הטרור ברצועת עזה, ושפה אף אחד לא ייפגע, וכולנו, כל אחד יחגוג את השבת בצורה שלווה ושקטה, בעזרת השם. אוהבים אתכם, אוהבים אתכם, ביי.